אז ככה, במסגרת הבנייה מחדש של הסלון שלנו, בנינו קופסאות. זאת הקופסה הראשונה. עדיין לא צבענו אותה. אבל אלה מצאה לה שימוש. איפה אלה? מה זה? מה זה? יש לך בית? זה בית עם דלת? תסגרי את הדלת. הופ! אלה נעלמה. איפה אלה? הנה אלה. מה יש לך בתוך הבית? רובוט. כן. מה עוד? כדור. כן. מה עוד? הקליט שלך. כן. את יושבת על הקליט שלך? כן. אוקיי. ומה זה? עגבנייה? עגבנייה לארוחת צהריים? תגידי ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי אלה.